המאבק לצדק חברתי, כפי שהוא בא לידי ביטוי במחאת האוהלים, מהווה הזדמנות מצוינת לקידום שוויון בין נשים לגברים. לא מעט דובר הוא נכתב על אופייה השונה של המחאה הנוכחית, בשל היותה מונהגת על ידי נשים. אחת הקבוצות שזיהתה את ההזדמנות לפעול כבר בתחילתו של המאבק, הייתה קבוצה של 5 נשים שהובילה את צעדת העגלות, מחאה של הורים נגד יוקר המחיה בישראל. האימהות יזמו הפגנות שתוזמנו במקביל בעשרות יישובים בארץ, בהן לקחו חלק אלפי אימהות, אבות וילדים, תוך תרגום המחאה לרשימת דרישות מהממשלה. יישום של חוק חינוך חינם בגיל 3 חודשים! הכרה בהוצאות של מטפלת לצורכי מס! אנחנו גם דורשים להפסיק לשלם על הגלה באוטובוס! אנחנו דורשות הערכה של חופשת הלידה! חלק מהמטרות של המחאה זה לא רק לסגור את החודש, אלא גם בעצם לייצר שוויון בין נשים לגברים בשוק העבודה, בהשכלה, בפוליטיקה. למה בעצם זה לא רשום כאחת המטרות המוצהרות פאר אקסלנס? זה לא דרישה מוצהרת, כי זו דרישה שהיא ביי פרודקט. שוויון ושוויון מעמדי לנשים, זה משהו שהוא נוצר בעקבות שינויים חוקתיים, כמו תקנות מס אחרות, כמו הרחבת חופשת לידה, כמו חוק חינוך חינם, כמו השוואה בין חופש של ילדים וחופש של הורים. מסופו של דבר, כתוצאה מזה יהיה גם יותר שוויון בין נשים לבין גברים. הנתון מדבר על 26% מנשים עובדות, שאחרי הלידה בחרו שלא לחזור חזרה לעבודה. הם לא בחרו, הם אולצו. למה הם אולצו? הם אולצו מכיוון שהן נשים שמסתכרות יפה. אם יש להם ילד אחד, יעלה להם משפחתון 3,000 שקל. אם יתרה מזלם ויש להם 2 ילדים בפרש קטן של 2-3 שנים, זה יעלה להם 6,000 שקל רק המשפחתון. ונשים כאלה, פלוס הוצאות אחרות הנלוות שיש לכולנו, כמו חיתולים, טיטולים, סימילק וכדומה, זה מביא ל-7,000 שקל מוצא 8,000 לשני ילדים. אם אלה הם פני הדברים, ברור שלא שווה לנשים לעבוד, הגם אם הן מסתכרות משכורת יפה ומכובדת בשוק. הדרישה ליישום חוק חינוך חינם לגיל הרך, שמוקפז שנים רבות בחוק ההסדרים, היא אחת הדרישות המרכזיות שלדעת מומחים יכולה לחזק את מעמדן של נשים בחברה הישראלית. חוק חינוך חינם מגיל 3 חודשים הוא בהחלט דרישה שתתרום רבות לתעסוקת נשים, כי נשים תוכלנה להשתלב באופן מלא בשוק העבודה. ההצעה שמשלימה את הצעד הזה הוא כמובן מיסוד של חופשת אבהות, כי אנחנו לא מדברים רק על זה שנשים תצאנה לשוק העבודה בשכר, אלא שגם גברים משתתפו בטיפול בילדים. במקביל, ישנם קולות אחרים הטוענים כי שוויון מגדרי צריך להיות אחת מהדרישות המרכזיות של המחאה. המאבק הזה לכאורה מונהג על ידי נשים, אבל הוא לא מונהג בראייה נשית מגדרית פמיניסטית. אני מאוד מעריכה את זה שבאמת יש פה הנהגה נשית, אבל הנהגה נשית שהיא לא הנהגה גם בראייה מגדרית חברתית, לא משיגה את המטרות של מחצית האוכלוסייה. את המדינה עצמה משמרת פערי שכר מזעזעים של 30-40% בין נשים לגברים, ואני חושבת שזה דבר שלא צריך להיות נפרד מרשימת הדרישות מהממשלה. אין ספק כי המחאה לצדק חברתי תתרום בטווח הארוך לתיקון האפליה הקיימת בחברה הישראלית בין נשים לגברים. להבדיל מהאנשים הצועדים ברחובות, נראה כי בממשלה טרם הפנימו את מושג השוויון, ולראיה, הייצוג המועט של נשים בוועדה שאמורה לטפל בדרישות המחאה, כאשר רק 5 מהם נשים.